את זה אני רוצה, בוא נגיד לדבר על רצון. בן אדם אומר, אני רוצה לחיות ולא רוצה למות. נניח. הוא יודע שהוא רוצה לחיות ולא רוצה למות, אבל יש דברים שהוא לא יודע מה הוא רוצה. עכשיו, אם אתה לא יודע מה אתה רוצה, נגיד שיש דברים שאתה לא יודע אם אתה רוצה את זה או לא, אז אתה לא יכול לפחד מזה. אם אתה לא יודע אם אתה רוצה את זה או לא, אתה לא יכול לפחד מזה. אבל בן אדם, אתה גם לא יכול להיות שמח מזה. אתה לא יכול לפחד, לא יכול להיות שמח. אני חושבתי לשאול, כאילו. אבל בן אדם עושה הפרדה. עכשיו, אם אתה יודע שאתה רוצה משהו, אז אתה גם תהיה שמח אם יתנו לך אותו, גם תהיה עצוב אם יקחו לך אותו, וגם תפחד שלא יקחו לך אותו. עכשיו, אם אתה לא יודע אם אתה רוצה משהו, אז אתה לא יכול לפחד, אתה גם לא יכול להיות שמח, אתה לא יודע. אין הבדל. לא, אין הבדל, יש לך את כל הרגשות כלפיו מורבבים, כי אתה אומר, אולי זה רע, אולי זה טוב, לא יודע. עכשיו, אבל בן אדם מבדיל בין מה שהוא יודע למה שהוא לא יודע. ולא לדעת שום דבר, זה לא אומר שאתה נמצא על האחדות, שאתה נמצא בה, אני לא יודע להבדיל בין שולחן לדלת. זה מה שנקרא אחדות שקרית, המפורסמת. לא לדעת שום דבר, הכוונה היא שאתה לא מבדיל בין החוויה של אני יודע לבין החוויה של אני לא יודע. זאת אומרת, אתה יכול להגיד אני רוצה את זה, ופה זמנית אתה חווה שאתה לא יודע אם אתה רוצה את זה. ואתה יכול להגיד אני לא יודע אם אני רוצה את זה, ופה זמנית אתה חווה שאתה גם רוצה את זה וגם לא רוצה את זה. מה? עוד פעם. בסוף אנחנו לא נמצאים על מוגדר. זה לא בסוף אין לך עדפה, זה בסוף אתה מעדיף ואין לך עדפה, בו זמנית. זה דבר מפוחו. את הבנת את זה? מה הכוונה בסוף? בסוף הכוונה שאם אתה מפתח את השכל שלך עד הסוף, זה הכוונה בסוף. מה הבנת? לא נראה, מה שקרה היום, אני הרגשתי... רגע, רגע, זה הבנת? כן, בסוף, אבל לא בסוף. לא, לא, אני אומר על העיקרון, שתביני, בסוף זה לא אני לא יודע שום דבר, זה אני לא יודע, ובו זמנית אני יודע. זה אין אצלך הבדל בין לדעת ללא לדעת. כן. בוא ניקח מה שקרה. הייתה לי תחושה שאני לא יודעת, אני ראיתי את הסרט עירת פלאדת. אוקיי. לא, מה קרה? זהו, כן. את אומרת? ראיתי את הסרט עירה שלה, ממש הרגשתי שממש אני לא יודעת. מה את לא יודעת? שמה את לא יודעת? כלום, מה ששאלתי את עצמי, הרגשתי שפשוט אני באי ידיעה. זה נקרא, זה נקרא שאת ידעת. את ראית את הסרט עירה שלה, ואת היית בחוויה של אני לא יודעת. אבל את ידעת שאת לא יודעת. את מבינה? את לא יכולת, כאילו אחרי הסרט את היית במוגדר של הלא יודעת. נכון? תסבירי. אני ידעתי שאני לא יודעת. זהו, זאת אומרת, אם היו שואלים אותך מה את חושבת, היית אומרת, אני לא יודעת. אבל את ידעת שאת לא יודעת, את הבדלת. את אמרת, אני לא יודעת. אני בא לא יודעת. יש לי פה שאלה. רגע, שאת אמרת? אבל אם באמת לא היית יודעת, אז היית יכולה להיות בשניהם. שואלים אותך, מה זה? שולחן. אבל את לא יודעת. הבנת, אבל זה שניהם. כי הסרט העביר אותך לחוויה של אני לא יודעת, וזהו. מה יש בסרט? בסרט שם יש נגיד על הקטע של הזיכרון, שאתה זוכר משהו, ואתה לא יודע, רגע, זה היה ככה, או שאני רק זוכר שזה היה ככה? אולי שתלו לי את הזיכרון אתמול. אז היא, אחרי שהיא ראתה את זה, היא עברה למקום שלא יודעים. אבל זה לא יודע של נפרדות. אני הסברתי לך כמה פעמים, הסברתי לך על הזמן, על הסיבת הוצאה. פרספקטיבה אחת אומרת שזה המשך, פרספקטיבה אחת אומרת שזה נוצר, פרספקטיבה אחת אומרת שהם אחד, נכון? עכשיו תסתכלי. נגיד שאת זוכרת, איך קוראים לך, נניח. פרספקטיבה אחת אומרת, למה אני זוכרת את זה? כי ככה קראו לי במדע שנולדתי. פרספקטיבה אחרת אומרת, למה ככה קוראים לי? כי עכשיו נוצר לי הזיכרון הזה. ואת, אחרי שראית את הסרט, עברת לפרספקטיבה שאומרת, עכשיו נוצר לי הזיכרון הזה. ומה הפרספקטיבה השלישית אומרת? ששניהם ביחד. תראה, זה שזה תוצאה, סיבת תוצאה, אני לא יכולה לשכוח את זה, אני חיה את זה ביומיום. כן, כן, אבל אחרי שראית את הסרט, זה העביר אותך לחוויה לא של אחדות, זה העביר אותך לחוויה של... זה כאילו אחדות, אבל זה נפרדות אחרת. אם פעם היית בטוחה שזה המשך, עכשיו היית בחוויה שזה חדש. מה, אני לא יודעת. בסדר, בסדר. אז אוקיי, גם אם אמרת אני לא יודעת אם זה חדש או המשך,
אבל עדיין את לא יכולת לחשוב שזה גם וגם בו זמנית אותו אורך. את אמרת, או שזה המשך, או שזה עכשיו נוצר. את לא יכולה להגיד רגע, זה גם עכשיו נוצר וזה גם המשך. מבינה? אז באחדות הגדולה יותר, יש לך את שניהם. אתה גם אומר, זה טוב וזה רע, וגם אתה בא אחד. זה, הבנו את זה? אני רוצה פה לשאול עוד משהו, סיימן על זה. זה ממש סיימן. כשאני אומר שאני יודע שאני לא יודע, נכון? שאלה היא בסוף, כמו שאמרת בחוויה, אני יודע שאין הבדל בין שום דבר? השאלה היא... אתה תשים לב למילה הראשונה שלך, איך המשפט מתחיל? אני? אני. לא, לא. לדוגמה, כבר. אבל אמרת, אני יודע. תראה. מבחינתך בסוף, בתודעה, יש הבדל בין לדעת ללא לדעת? לא. כאילו, ההבנה שאם אני יודע או לא יודע. תמיד, זה משהו שאנחנו מנסים להסביר דבר במקומו. בסדר? כי בסוף, כל מה שאנחנו לא נגדיר זה לא נכון. כי אם בסוף נגיד ואין לך הבדל, אז אתה עוד פעם הבעיה. אם נגיד ויש לך הבדל, אז אתה עוד פעם הבעיה. אם נגיד ואתה לא מבדיל, אז אתה גם... איך שלא נגדיר את זה בסוף זה בעיה? כי בסוף זה מוגדר לא מוגדר. לא, אני חושב לך, אבל חשבתי שאולי עליתי פה על איזה משהו שכל לעזור לי. שאם אני אומר, אני אומר שאני יודע, כאילו, אתה אומר, בסוף אין לי את ההבדל בין... תסתכל, אני אסביר לך משהו. זה לא משנה מה אתה אומר. זה משנה איפה אתה נמצא. כן. יש בן אדם, שאני שואל אותו מה זה, אומר, לא יודע. ויש בן אדם שהוא חכם והוא יודע שהוא לא יודע. עכשיו, נגיד שאני אשאל אותך בסוף, יש משמעות לחיים? עכשיו, אתה יכול לתת לי תשובה? לא יודע. אם אנחנו נלך לרב, הוא גם נגיד אנחנו לא יודעים, נכון? אבל כשהוא אומר אנחנו לא יודעים, הוא בעצם מתכוון להגיד, אני למדתי וזה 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 וזה, והגעתי למסקנה שאנחנו לא יודעים, נכון? גם הוא יגיד שאנחנו לא יודעים, אבל הוא יגיד שאנחנו לא יודעים מתוך מקום של ידיעה. אבל יש בן אדם שכשאתה שואל אותו את השאלה, הוא לא יודע מה שאלת. זה הסימן לדעת, האם הבנת את השאלה או לא? זה לא מוגדר. אתה רוצה את הסימן לדעת אם אתה בלא יודע, תבדוק אם הבנת את השאלה. אם הבנת את השאלה, אתה עדיין ביודע. כתוב את זה בספר. בסדר, ואם אתה אומר לי זה בסינית. אבל אז אתה עדיין יודע משהו, לא משנה, בעיקרון, תקשיב, נגיד שמישהו עכשיו שואל אותך מה תכלית החיים, ואתה אומר, לא יודע. אבל את השאלה הבנת? כן. אז אתה עדיין לא בלא יודע. בלא יודע המוחלט, אתה גם לא מבין את השאלה. אני לא מצליח לחבר. אתה צריך לא להגיד את השאלה? בסוף אתה צריך להיות משוחרר מכל האחיזות. נניח, וגם זה אחיזות. בין האחדות לבין הנפרדות. נכון, אתה לא מצליח. בין האחדות לבין הנפרדות, לא שנגדיר. מה איתו? זאת אומרת, הלא יודע והיודע. איך אני כאילו בלא יודע יש לו, זאת אומרת שאני לא קיים בכלל, ואז אני יודע, כאילו, ואז אני בכלל לא כאילו, זאת אומרת, אם אני מת, אז זה לא משנה, אם יש פה שולחן וזה אותו דבר. אני לא פה בכלל. אז אין לי שום דבר. אבל אני חי. ואני גם צריך לדעת את זה, כאילו לראות את זה, לחוות את זה, לחשוב על זה. מה אתה שואל? מה אתה שואל? אני שואל איך אני כאילו מחבר, מן, לא יודע, כאילו, לא יודע, ליודע. ואני אותו דבר. יש שתי אפשרויות. או שבאמת זה אחד, או שזה לא אחד, ואז איך תחבר? זה לא אחד. למרות שאולי אני יכול לחבר על ידי שקר. אז זה אפשר. אבל תקשיב, הנושא פשוט. אם אתה תחקור את המציאות לעומק, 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 אתה תגיע למצב שכשמישהו יגיד לך מה אתה רוצה לאכול, אתה תגיד לו, כן, אני יודע שאני רוצה לאכול, ובו זמנית אתה לא תדע אם אתה רוצה או לא רוצה. זה מה אני רוצה להבין לך שעושה משהו. אתה. זה לא נתפס. אני אסביר לך. נגיד שעכשיו אתה, נגיד, לא אוכל, יומיים. אתה מת לאכול. מישהו אומר לך, אתה רוצה לאכול? מה אתה אומר? לא. תחשוב. עכשיו, אתה יודע שאתה רוצה לאכול? אני רק מאמר שלוש, אני לא יודע שאני רוצה לאכול, אני נהיה רעי. מה, זה ככה זה, לא? בסדר, עכשיו בוא נקשיב, בוא נחשוב. נגיד שלא אכלת יומיים. עכשיו מציעים חוק, אתה אוכל? בטח. אבל אתה חייב להתרכז איתי. למה אתה אוכל? אני רוצה לאכול, נכון? כן. למה אתה רוצה לאכול? אני רואה. אז מה? תקשיב, אני פה בן אדם שחדש בכדור הארץ. אני לא מקבל שום דבר כמובן מאליו. אתה מבחינתך אומר, אם אני רעב, אני אוכל, נכון? אני לא יודע, אני שואל שאלות של כיתה. אני שואל שאלות של גן טרום חובה. לפני טרום חובה יש עוד גן למפגרים, אני בשם על בלפני. אני שואל שאלה, למה אם אתה רעב אתה אוכל? תודה. אני שואל שאלה מאוד ספציפית. אתה רעב? עכשיו יומיים לא אכלת, אתה אוכל? כן. למה?
אני רעב. אז מה? אתה חייב לאכול? אם אתה רעב, זה אומר שאתה חייב לאכול, אתה יודע. אם אני חייב, בטח. אתה לא חייב. ככה הרגעתי את הגוף שלי. אתה לא בוחר ללכת לאכול, זה בעצמו קורה. אם היו אומרים לך שאם אתה אוכל, הורגים לך את כל המשפחה. היית אדם אוכל? כן. אוקיי, ואם היו אומרים לך, ואם זה היה רעל, גם היית אוכל? לא, טוב שלא. למה לא? אתה רעב. אני יודע שאני אמור. אה, זאת אומרת שאתה לא חייב לאכול. ואם אומרים לך שאם תאכל... ואם אומרים לך שאם אתה תאכל, אתה תחיה עוד קצת, ואז תמות ביסורים קשים. נגיד שזה דבר שאתה יכול, זה... יש לך בחירה לאכול או לא לאכול. אבל זה אם אתה... אם אני נמצא בזמנים של עכשיו... רגע, רגע, אני שואל שאלה. אתה עכשיו רעב, יומיים לא אכלת. אתה הולך לאכול? כן. אתה רוצה ללכת לאכול או שאתה מוכרח ללכת לאכול? גם וגם. אוקיי, אתה גם רוצה ללכת לאכול? כן. תסביר לי למה אתה רוצה. תראה. אתה צריך אוכל, מה זאת אומרת? אז אתה... זה שהגוף צריך אוכל, זה מכריח אותך ללכת לאכול? אם... אה, הבנתי. זאת אומרת, אם מישהו פוקד על ללכת לאכול, לא אף אחד. אז זאת אומרת, זה רק אם אתה רוצה. למה אתה רוצה? אני מחליט בסופו של דבר. אני מחליט אם אני ללכת לאכול. יפה, ולמה אתה רוצה לאכול? כי אני צריך לאכול, כי אני רעב. אבל אתה יכול להגיד לא בא לי לאכול. אבל אני אמור. אז מה? אני שואל ברצינות, אז מה? אז תמות, מה הבעיה? מה הבעיה בזה? לא הבנתי. לא, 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 אתה ניתן לי תשובה. אם אני אמות, אז מה הטעם שבא, כאילו... זה בדיוק מה שאני שואל. לא, אז תיתן לי בעצמך, אז מה?